שמי סילבנה, והיום מצטרפת אליי סיוון בחודש שישי להיריון שלה. היום אנחנו נבצע תרגילים לתנועתיות, מתיחה ושחרור של הגב שלנו. התרגילים מתאימים לכולם, כמובן מי שיודעת שבהיריון בסיכון, אז כמובן ללא אישור רופא, אנחנו לא נמליץ לכם לעשות את התרגילים האלה. אז בואו נתחיל בעמידת 6. אני שמה לב שכשאני נכנסת לעמידת 6, אני מניחה את הברכיים שלי בדיוק מתחת למפרקי הירך, ואת כפות הידיים שלי בדיוק מתחת למפרק הכתף. אנחנו מתחילות עם גב ארוך וישר, אנחנו נתרגל תחילה רק קצת נשימה ואסיפה של שרירי הבטן. אז בואו ניקח ביחד אוויר דרך האף. עם הוצאת האוויר אני רוצה שנאסוף היטב את הבטן פנימה, כאילו אני מצרפת את הפופית לתוך הגב, ונשחרר חזרה עד שחרור מלא. ושוב, אוויר נכנס דרך האף. עם הוצאת האוויר אני אוספת היטב מעולה את הבטן פנימה ומשחררת. אני ממליצה לתרגל בערך 6 חזרות רק של הנשימה. תמיד כשאני אוציא אוויר אני רוצה לאסוף היטב את הבטן פנימה. מצוין. ובואו נמשיך לתרגיל הבא. אנחנו נוסיף עכשיו לאסיפה הזאת של הבטן את הכימור של עמוד השדרה. אני לוקחת היטב שוב אוויר. עם הוצאת האוויר, כשאני אוספת את הבטן, אני מוסיפה כימור של כל עמוד השדרה, כולל הצוואר, כולל הראש. עם לקיחת האוויר נעריך חזרה עמוד שדרה. ושוב, להוציא אוויר, לאסוף את הבטן פנימה, לגלגל, לקמר את כל עמוד השדרה, ולחזור עם לקיחת אוויר לגב ארוך. בואו נתרגל עוד פעמיים את זה. להוציא אוויר, לאסוף את הבטן, להרגיש איך אני מותחת את כל השירים פה של הגב. לקיחת אוויר נעריך חזרה. עוד אחד אחרון, להוציא אוויר, לאסוף את הבטן פנימה, לגלגל, לקמר מעולה. ניקח אוויר, נחזור חזרה. ואנחנו נבצע תרגיל מאוד דומה, רק שהפעם הכימור יהיה הצידה. אז עם הוצאת האוויר הבא, אני מנסה כאילו לקרב את הכתף אל הצד הזה של האגן, להציץ כאילו אל הטוסיק, לקחת אוויר, לחזור למרכז. נוציא אוויר, צד שני, לגלגל, לקמר. ניקח אוויר, נחזור למרכז. ושוב, להוציא אוויר, בטן פנימה, לתת לעמוד השדרה, לעשות את התנועה הזאת הצידית, לחזור למרכז. בואו נעשה רק עוד אחד כזה. מצוין. נחזור שוב למרכז. אני נשארת עכשיו פה עם גב ארוך, צוואר ממשיך, אני לא שוקעת פה בכתפיים שלי, ואני הולכת הפעם לתת טיפה תנועה כשגם תערב שיווי משקל. עם הוצאת האוויר הבא, כאשר הבטן תאסף, אנחנו נשלח את יד ימין רחוק לפנים, במקביל את רגל שמאל רחוק לאחור, ואני אשתדל לשמור פה את שיווי המשקל באגן. אז בואו ניקח אוויר. עם הוצאת אוויר, יד נשלחת לפנים, רגל נגדית תמתחת רחוק לאחור. אני ארוכה, כאילו אני מנסה לגעת בשתי פינות החדר, ולאט נחזור חזרה. בואו נעשה את הזוג השני. יד שנייה עם רגל נגדית, למתוח, להאריך. אני שומרת את היציבות שלי, אני לא נופלת הצידה, וחזרה. אנחנו גם פה, אני ממליצה לעשות משהו כמו 5-6 לכל זוג כזה של יד ורגל נגדית. בואו נעשה את זה שוב. נשלח רחוק את היד, נמתח רחוק את הרגל. אני רוצה להרגיש שאני מעריכה את הגוף רחוק, וחזרה. עוד אחד רק ביחד נעשה. אני מעריכה את היד, אני מותחת את הרגל, אני שומרת את היציבות, אני לא נופלת באגן, ונחזור לאט חזרה. מצוין. בואו נשאר כולנו רגע במרכז. ועכשיו אנחנו נעשה תרגיל מעולה לתרגול של שרירי הבטן, במיוחד השירים העמוקים, במיוחד השיר הרחב הבטני. אנחנו נהפוך את כפות הרגליים כך שאני דורכת על האצבעות של שתי כפות הרגליים. אנחנו נוציא אוויר, וכאשר אני אוציא אוויר, הבטן תישאב פנימה, אני הולכת להרים טיפונת את הברכיים. כאילו מישהו מושך אותי עם הטוסיק לתוך התקרה. אוויר יוצא, אני צפה קטן. ולאט חזרה. עוד פעם אחת, רק ננתק את שתי הברכיים. נשאב את הבטן פנימה מעולה. נחזור חזרה. פעם אחרונה. מצוין. תודה שהצטרפתם אליי ואל סיוון. תרגלנו היום תרגילים בעמידת 6 לשחרור, מתיחה והערכה של הגב. אנחנו נצפה לראותכם בפרק הבא שלנו ותצטרפו אלינו. התרגילים האלה מתאימים לכל נשים בהיריון, גם בשלב יותר מתקדם. תודה רבה.